ומחיאות כפיים למכבי, אני מבינה, חוץ מאווירם שאני מתנצלת. אז באמת הייתה שנה די מדהימה למכבי, אני אומרת את זה גם כי אצלנו בבית הייתה שנה מאוד צהובה, ולא יכלתי ככה להתחיל קצת עם מה קרה בשנה הזאת במכבי, אבל חזרה למכבי, והאמת היא קצת חזרה כמה שנים אחורנית, לא לנס מילאנו, אלא כמעט 15 שנה אחורנית, לתקופה שנדב אינפלד שיחק. ובכן, תקופה שנדב אינפלד, ואני חושבת שרוב מי שנמצא פה בקהל ואני משערת שזוכר, כשהיו מסתכלים על נדב אינפלד ועל המשחק שלו, היו הרבה פעמים אומרים שאנחנו לא מסתכלים על הסטטיסטיקות הנכונות. כשמסתכלים על הסטטיסטיקות הרגילות, אחוזי הכלייה לסל, למעשה כמעט ופספסנו אותו. לא היה אז, וגם היום אין ממש מדד, שמסתכל על עד כמה השחקן הוא מגן, עד כמה נדב אינפלד היה שר ההגנה, ועד כמה הוא מונע מאחרים לקלוע. למעשה, בהסתכלות של הניתוח של פעם, וגם הפרשנים אז הסכימו עם זה, כמעט לגמרי פספסנו את נדב. קצת כמה שנים קדימה ולעולם אחר, משחקים אחרים, סיפור שרובכם בטח מכירים, הסיפור של האוקלנד דייז, שגם נכתב עליו ספר וסרט די מוכר, מאניבול. בשנת 2002 המנהל של הקבוצה, בילי בין, נתקע עם תקציב שהוא קטן משמעותית מהתקציב של הקבוצה המובילה באותו זמן, כמעט שליש, וגם אם נוסיף לזה עוד משהו, שלושת השחקנים המובילים שלו עוזבים לקבוצות אחרות. הוא מבין שהוא צריך לעשות משהו אחר, משהו מהפכני, קצת בדומה לחלק מהחברות שכאן, עם תקציב יותר קטן, הוא צריך למצוא דרך לנצח. ומה שהוא עושה הוא באמת שונה. הוא מחליט לזכור את שירותיו של דאטה אנליסט, כלכלן, לאו דווקא הגיוס הרגיל לקבוצת בייסבול, ואומר לו, תסתכל על נתונים אחרים. לא על נתוני החבטות, אלא על הסתכלות אחרת, איך השחקן משפיע על הקבוצה כולה. מתוך הניתוחים האלה והמודלים שיצר הבחור הזה שנקרא פול דה פודסטה, בעצם החליטו לבנות קבוצה חדשה, והעונה הזאת נגמרה ב-20 ניצחונות רצופים לאוקלנד דייז, הכי הרבה שהיה אי פעם וגם עד היום לא שברו את השיא הזה, וגם כמובן זכו באליפות. ואיך כל זה קשור אליכם? ובכן, את רובכם אני מכירה, ואני יכולה להגיד שאתם באמת מהמתוחכמים ביותר בשוק האונליין מרקטינג, ולמרות זאת, רובכם הולכים על מודל שקצת מזכיר את המודל של שאר קבוצות הבייסבול בזמנו. על מודל שהוא איזשהו וריאציה של מה שאנחנו קוראים לו ה-Last Click Attribution. המשתמש הפוטנציאלי שלכם עובר איזשהו מסע בדרך אליכם. רואה אתכם בפייסבוק, בשלטי חוצות, לפעמים בטלוויזיה, ברדיו, ביוטיוב, ובסוף מגיע באיזושהי דרך אליכם. ואת צוותי המרקטינג שלכם אתם מודדים ומתגמלים בהתאם לשלב האחרון שעשה אותו משתמש בדרך אליכם. ומה חסר בזה? מה אולי אנחנו מפספסים? ובכן, המשתמש בימינו עובר מסלול מפותל, אמרנו כבר, הוא פוגש אתכם בכמה מקומות. הוא פוגש אתכם גם בכמה מכשירים, ואם נסתכל כמה שנים קדימה, כמו שניר אמר, ב-2020, לכל אחד מאיתנו יהיה בממוצע יותר מ10 מכשירים. ובכן, הוא פוגש אתכם במקומות שונים, במיקומים שונים, עם מסרים שונים, ואנחנו מתייחסים רק לשלב האחרון בשרשרת. אז מה אפשר לעשות אחרת? ובכן, יש לא מעט מודלים קיימים בשוק. יש מודל שמייחס לכל שלב בשרשרת משקל שווה. יש מודל שבהסתמך עם הידע הגדול שיש לכם על המשתמשים שלכם, ייתן משקל שונה לשלבים שונים בתהליך. מודל שמתייחס לזמן שעובר, ויש באמת הרבה מאוד מודלים. וכל המודלים האלה הם טובים במידה מסוימת, אפקטיביים במידה מסוימת, אבל אף אחד מהם לא לגמרי מספיק. איך היינו בוחרים מודל שהוא המודל הנכון לנו, המתאים לנו לפחות לעכשיו? אז בעולם אולי קצת יותר אידיאלי מהעולם שאנחנו נמצאים בו היום, היינו רוצים לקחת את כל הדאטה שיש לכם, ואולי גם שאין לכם, על המקומות שנפגשתם בהם עם היוזר, איפה זה קרה, מתי זה קרה, באיזה מכשיר, לקחת את כל המידע הזה לאסוף ולהכיל עליו מודלים שונים, שילובים של המודלים שדיברתי עליהם, ואולי מודלים אחרים לגמרי, ולראות בדיעבד איזה מהמודלים האלה היה מנבא את העתיד בצורה הטובה ביותר.
ולמה אני אומרת שזה עולם אולי קצת אידיאלי? כי אנחנו עוד לא לגמרי שם. הדבר הזה דורש שינוי תפיסתי ואפילו קצת שינוי ארגוני. היום אצל רובכם, צוותי המרקטינג והסיילס עובדים, אפשר להגיד בסיילו, נפרד בעצם משאר החברה. הם אחראים רק לחלק של מה שנקרא לו ה-paid conversions שלנו. הם לא מקבלים את כל הדאטה, הם לא אחראים על כל הדאטה, והם עובדים בנפרד הרבה פעמים מה-business intelligence שלכם, או חלקים אחרים בחברה. כדי למצוא את המודל המתאים לכם, וזה מודלים שהם גם משתנים כי העולם משתנה, אנחנו בעצם נדרשים להסתכל על החברה שלנו ועל האנשים שבתוכה אחרת. לתת להם את כל המידע האפשרי כדי שהם יוכלו למצוא את המודלים הנכונים. ולא רק מבנה ארגוני אולי מעט קצת שונה, ומבנה תמריצים שגם באמת נותן לאנשים את התמריץ בהתאם למה שחשוב לכם ולא רק לשלב האחרון בשרשרת, אלא גם יכול להיות אנשים שונים בחברה. זאת אומרת, אתם בעצם רוצים שיהיה אצלכם תפקידים נוספים בחברה. דאטה אנליסט סטייל, אותו פול דה פודסטה שראינו קודם לכן. אנשים שחיים ונושמים נתונים, שיודעים לבנות מתוכם מודלים, ושהם יובילו במידה רבה את השינוי הזה שיאפשר גם לכם, לפעמים בתקציבים שהם יותר קטנים מהמתחרים הגדולים ביותר שלכם, לקחת את האליפות. קצת מהביג דאטה שלכם בתוך החברה והמידע על המשתמשים שלכם, אחריי יבוא לדבר רן לוי, סופר מדע וטכנולוגיה, מעל הפודקאסט המצליח ביותר, הנשמע ביותר בישראל, שיספר גם על ביג דאטה ונתונים שאפשר לקחת מכאן גם לעולם הגדול מחוץ לחברה שלכם. תודה רבה ותמשיכו ליהנות. שלום. שמי רן, אני סופר מדע, טכנולוגיה, חוקר את ההיסטוריה של המדע, המון ספרים מאחוריי, פודקאסט בשם עושים היסטוריה, שזה מדיה חדשה שצומחת בשנים האחרונות של רדיו דרך האינטרנט ותופסת תאוצה ככה נחמדה בשנים האחרונות. התחילה למשוך מפרסמים ודברים כאלה. ואני כאן לדבר על ביג דאטה, אבל לא מהצד של מדען בתחום המידע, אלא מהזווית הפרספקטיבה של בן אדם שחוקר את ההיסטוריה של המדע, ורואה איך טכנולוגיות חדשות וצומחות לפעמים משנות דברים. משנות דברים בצורה מאוד מהותית לפעמים בתעשייה ובכלל בחברה. אז אני אפתח את ההרצאה שלי בסיפור שיכול להיות שחלקכם כבר שמעתם עליו בהקשר של ביג דאטה. כי הוא סיפור די מפורסם, הוא על סף אגדה אורבנית כבר. הסיפור מתחיל באב לילדה בת 16 שנכנס לטארגט, לאחד מהסניפים של טארגט, רשת חנויות גדולה בארצות הברית, ומבקש בעצבים לראות את המנהל. כשהוא פוגש את המנהל, הוא אומר למנהל, אתם שולחים לבת שלי קופונים לבגדי ילדים, למזון לתינוקות, היא רק בת 16, מה אתם מנסים לדרדר אותה להיריון בגיל טיפש 16, דברים כאלה? המנהל התנצל, לא היה לו שום מושג מאיפה זה הגיע, האב הולך הביתה, ואחרי כמה ימים מתקשר שוב לסניף, אומר למנהל, תשמע, אני מתנצל, הבת שלי באמת בהיריון. טארגט ידע את זה לפני האב, והיא עושה את זה, טארגט עושה את זה, ידעת שהיא מנטרת את מה שהלקוחות שלה קונים כל הזמן, וכשהיא זיהתה שהבת קנתה סדרה מסוימת של מוצרים שמתאימה למה שהנשים בהיריון קונות, אז היא ניצלה את ההזדמנות והתחילה לדחוף לקופונים לדברי הריון, כי אישה בהיריון זה המון כסף. במיוחד לרשתות ודברים כאלה. אז זה סיפור מוכר, למה אני אספר אותו? הוא מוכר חלקית, כי יש משהו קצת יותר עדכני שהוא מין טוויסט על הסיפור הזה. חוקרת באוניברסיטת פרינסטון בשם ג'נט ורסאטי, נכנסה להיריון לפני כשנה בערך משהו כזה, והחליטה לעשות ניסוי, החליטה לנסות ולהסתיר את ההיריון מכל הטארגטים והאמזונים וכל העולם, כל האינטרנט שמנסה כל הזמן לזהות אישה בהיריון כדי לעשות מנה כסף, לראות אם זה אפשרי. אז היא באמת עשתה עבודה מאוד טובה, היא לא כתבה ברשתות החברתיות דאקה שהחברות שלה לא יאמרו שום דבר ברשתות החברתיות הזה שהיא בהיריון, קנתה דברי הריון אך ורק במזומן, וגלשה לאתרים של הריון ולידה רק דרך תור, שזה אולי אתם יודעים, מערכת גלישה אנונימית באינטרנט. באמת, 9 חודשים היא הצליחה להסתיר את העובדה שהיא בהיריון, אבל יש פה תוצאה לא צפויה, חלק מהמערכות זיהו אותה כטרוריסטית בפוטנציה. כי מי גולש בתור לאתרים ומי שקונה רק במזומן בסכומים גדולים. אז סיפרתי את זה כדי בעצם
נתת לכם איזושהי תחושה לזה שביג דאטה, למרות שזה מילה שיש מאחוריה המון הייפ, והטכנולוגיה הזאת עדיין בראשיתה, היא משהו שכבר נמצא איתנו, כבר עושים בו שימוש, כמו החברות שמנטרות כל הזמן מה אנחנו עושים באינטרנט, ויש איזה פוטנציאל, והפוטנציאל הזה הוא על מה שאני רוצה לדבר היום. אז קודם כל כמה מילים על מה זה בכלל ביג דאטה. אז כמו כל טכנולוגיה חדשה ומאוד מאוד דינמית, קשה למצוא הגדרה מדויקת, אני חושב שהקונצנזוס מדבר על זה שביג דאטה זה עיבוד וניתוח של קודם כל מידע בהיקפים גדולים מאוד. אנחנו מדברים פה על מידע כמו מיליארדי תמונות שמועלות בכל יום דרך וואטסאפ ועד והודעות וכדומה וסרטוני יוטיוב, אתם מבינים, כמויות מידע ענקיות שכלים רגילים בתחום המחשב לא מסוגלים להתמודד איתה. הנדבך השני זה נושא של מהירות, מידע בעולם של ביג דאטה, זה מידע שבדרך כלל מגיע או בזמן אמת או מאוד מאוד קרוב לזמן אמת, למשל הכוחות שלך עושים ממש בזמן אמת, ואתה צריך גם לנתח אותו ולהפיק ממנו מידע חשוב גם בזמן אמת, שזו משימה די קשה. הנדבך השלישי זה המגוון. אתה רוצה לנתח לא רק סוג אחד צר של מידע, אלא מידע ממקורות מגוונים, רשתות חברתיות, סרטונים ביוטיוב שאנשים צופים בהם, מה אנשים קוראים בלוגים, חיישנים, GPS, לאיפה בן אדם נוסע, דברים שכאלה, ובדרך כלל זה גם מגיע בהמון פורמטים שונים. אם זה וידאו, טקסט וכדומה. אז יש פה אתגר טכנולוגי לא מבוטל. אז מה אני בעצם רוצה לספר בהרצאה הזו, עיקר ההרצאה הקצרה הזו, הוא על הפוטנציאל שגלום בטכנולוגיה הזו. אז יש פה בעצם, הייתי אומר, שלושה מישורים שבהם הטכנולוגיה הזו יכולה לעשות שינוי מהותי באופן שבו העסקים מייצרים דברים ופונים ללקוחות שלהם. הנדבך הראשון זה הנושא של התאמה של המוצר ללקוח. וזה דומה מאוד למה שכבר סיפרתי לכם על טארגט, למשל, שמנסה להתאים ללקוחות שלה את המוצר שהם צריכים בהתאם לניתוח של דברים שהם עשו, ואתם רואים את זה, אני חושב, יפה מאוד גם בהרבה מקומות אחרים באינטרנט היום, אם זה אמזון שמציעה לך דברים אחרי שאתה קונה, ואם זה חיפושים שפרסומות בפייסבוק ובגוגל שמותאמות לך, אז אלו דוגמאות שאני בטוח שאתם מכירים. דוגמה אולי קצת פחות מוכרת היא הנושא של למשל שידוכים. למצוא שידוך באתרי שידוכים באינטרנט, כמו אוקיי קיופיד ואי הרמוני. שידוכים באינטרנט, או סליחה, דרך מחשב, זה לא משהו כזה חדש כמו שאולי רובכם יחשבו. זה כבר התחיל ב-1965, כשסטודנט בהרווארד פתח איזשהו עסק קטן, שבו הוא עשה שידוכים לסטודנטים כמוהו בקמפוס שלו, ואיך הוא עשה את זה? הוא ביקש מהם למלא שאלון, שש שאלות כאלה, כמו התאמה, האם אתה מאמין באלוהים, מה היחס שלך למין חופשי וכל מיני דברים כאלה. המירו את זה לכרטיסיות מנוקבות, בכל זאת שנות ה-60, הזינו את זה למחשב, שניתח את התוצאות ושלח למועמדים התאמות אפשריות מבין הלקוחות. ומעניין שכבר אז היו הרבה אנשים שהייתה להם אמונה מאוד חזקה בכוח של המחשב. למשל, בחורה שהייתה לקוחה שלו, סיפרה לראיון עיתונאי, שהיא נפרדה מחבר שלה, אבל אחרי שהמחשב נתן לה אותו בתור מועמד, אז היא חזרה אליו, כי היא אומרת, אולי המחשב יודע עליו משהו שאני לא יודעת. כאילו. אז יש כאלה אמונות, וזה כבר היה בשנות ה-60, וזה הצלחה מינורית שכזו, זה 9,000 לקוחות, אבל תחילת שנות ה-2000, סוף שנות ה-90, התחום הזה כמובן פרח יחד עם האינטרנט, וראינו יותר ויותר אתרים שנכנסים לתחום של אונליין דייטינג, אבל הבסיס העיקרי לאלגוריתם של השידוך נשאר פחות או יותר כמו שהוא היה בשנות ה-60, למלא שאלונים. אולי הרבה יותר שאלונים, אולי השאלונים מאוד מתוחכמים, אבל עדיין למלא שאלונים. בשנים האחרונות, או ממש בשנה, שנתיים האחרונות, אנחנו רואים ניצנים של שינוי אפילו בתחום הזה. האתרים או האנשים שמחפשים למצוא את האלגוריתם המתאים למצוא שידוך, מתחילים להיעזר לא רק בתשובות שהלקוחות שלהם נותנים בשאלונים, אלא גם במה שהם עושים באמת. מה הם עושים ברשתות החברתיות? איזה סרטים הם אוהבים לראות ביוטיוב או בנטפליקס? לאילו מסעדות הם הולכים? אילו דברים שאתה יכול לנתח אותם, אומן זה המון מידע על כל דבר, אבל אם אתה מצליח לנתח אותם בצורה הנכונה, והשאלה האם אתה יכול לנתח את המידע הזה בצורה הנכונה, זו בעצם שאלת מיליון הדולר, אבל אם אתה מסוגל לעשות את זה, אז אתה מקבל אינסייט חדש על הלקוח שלך, מה הוא, לא רק מה הוא רוצה, מה שהוא אומר שהוא רוצה, אלא מה הוא באמת עושה, מה הוא באמת מאמין בו. זה יכול לתת לך את היכולת להתאים את הלקוח, ללקוח שלך את המוצר הנכון, שבמקרה הזה המוצר הנכון
זה ההתאמה בשידוך. זו דוגמה אחת מעניינת לשינוי מחשבתי שביג דאטה יכול להכניס בצורה שבה אנחנו תופרים מוצר ללקוח. המישור השני זה לייעל הפצה וייצור. זה קצת יותר straight forward בדוגמה הראשונה לפחות, למשל חברת פורד. פורד מייצרת מכוניות כבר למעלה מ-100 שנים, בתחילת שנות ה-2000 הייתה בקשיים. זה היה קשיים כלכליים, הפסידו מיליארדים של דולרים. בשנים האחרונות, ב-3-4 שנים האחרונות, פורד כבר מצליחה ומרוויחה כמה רבעונים רצוף. חלק מההצלחה הזו הם מייחסים לשימוש הנכון שלהם בביג דאטה. למשל, פורד לא רק נעזרת במה שהלקוחות שלה מספרים לה בשאלונים על הרכבים, על הדגמים שאנשים קונים, אלא גם סורקת כל מיני מאגרי מידע כמו בלוגים ורשתות חברתיות, כדי לקבל את הפיל היותר מוצלח לגבי מה הלקוחות שלה באמת אוהבים, על מה הם מתלוננים. זו דוגמה אולי מתאימה יותר לדוגמה הקודמת של להתאים את המוצר למה שהלקוח רוצה פחות או יותר. דוגמה יותר קונקרטית להפצה ושיווק היא השימוש שפורד עושה בכל מה שקשור בלהביא את הדגם המתאים לסוכנות הרכב המתאימה. סוכנות רכב, אתה יכול להכניס רק כמה דגמים של מכונית, אתה לא יכול להביא לשם 300-400 דגמים של מכונית, והבן אדם רוצה להיכנס ולקנות מכונית בדרך כלל ולצאת איתה על המקום. איך אתה יודע להביא לסוכנות הרכב במקום מסוים את הדגם שהאוכלוסייה הכי תתחבר אליו? אז פורד בעצם מנתחת כאן לא רק נתונים שמגיעים מסוכנויות הרכב על מה אנשים רוצים ומה הם מבקשים, אלא הרבה נתונים מעבר, כמו מה אחוז האבטלה בסביבה שבה הסוכנות נמצאת. כמה התחלות בנייה יש שם כדי לראות האם האזור הזה נמצא במגמה של שיפור כלכלי או דעיכה כלכלית. כמה קילומטרים אנשים נוסעים בדרך לעבודה. זה המון מקורות מידע מגוונים, אבל אם אתה מנתח אותם יפה, ופורד טוענים שהם מצליחים לנתח אותם יפה, אתה יכול להביא את הדגם המתאים לסוכנות המתאימה, ובעצם להעלות את אחוז ההצלחה של הסוכנות, וכך להרוויח יותר כסף. מעניין הוא שבשלב הבא, פורד טוענים שהם מתכוונים גם לנטר את המידע שמפיקות המכוניות עצמן. 25 גיגבייט של מידע בכל שעה מפיקה מכונית של פורד היום, והם מעוניינים לנטר גם את המידע הזה, כדי לדעת מה הלקוחות, לאיפה הלקוחות שהם נוסעים, מה צריכת הדלק שלהם, איך הם מתנהגים בכביש וכדומה. זה העתיד שלהם של ביג דאטה. עוד שימוש מעניין לנושא של, בוא נגיד, ייצור יעיל יותר, אבל לא דווקא במובן הרגיל של מוצרים פיזיים, הוא חברות כמו למשל דרופקאם. דרופקאם היא חברה אמריקנית שמייצרת מצלמות אלחוטיות קטנות. מציבים אותם כמו מצלמות אבטחה בכל מיני מקומות, זה לא תמיד למטרות אבטחה, זה גם יכול להיות למשל אתה רוצה להשגיח על הילדים או דברים שכאלה. אבל הבעיה הגדולה של דרופקאם היא מה עושים עם כל הוידאו הזה? מי הולך עכשיו לשבת ולהסתכל 24 שעות על וידאו? בזמן אמת או אחר כך? זה לא משהו שיקרה. אז דרופקאם משתמשת בעצם במערכות מתוחכמות כדי לאסוף את הוידאו שמגיע מהלקוחות שלה בזמן אמת, לנתח אותו, לחלץ ממנו בצורה אינטליגנטית מהוראות ספציפיים, כמו אדם שעובר מול המצלמה, דלת שנפתחת, וכשהמאורעות האלה קורים, היא מתריעה ללקוח. כך שבעצם דרופקאם מצליחה, באמצעות שימוש בכלים של ביג דאטה, לחלץ מתוך ים של זבל את המוצר שלה, שהמוצר שלה זה אותם רגעים שהלקוח רוצה לקבל מידע עליהם. הנדבך השלישי, ואולי אחד המעניינים ביותר, אני חושב, הוא חיזוי העתיד. לחזות את העתיד עם ביג דאטה. אז איך עושים את זה? אז כאן דווקא יש לנו ייצוג ישראלי אפילו מאוד מאוד מכובד, בדוגמה שאני אתן לכם, שדוקטור קירה רדינסקי, היא חוקרת בת 27, בחורה צעירה, התחילה בטכניון, היום היא כבר בסטארט-אפ, יכול להיות שהיא עדיין בטכניון גם. וקירה בעצם התפרסמה בשנים האחרונות, נבחרה לאחת מהמציאות המובילות מתחת לגיל 35 על ידי המגזין של MIT. ההצלחה הראשונית שלה היא בזכות מערכת שהיא פיתחה יחד עם מייקרוסופט, בחור בשם אריק הורוביץ, שמסוגלת לנתח ארכיון של, של עיתון, כמו למשל הניו יורק טיימס, 20 שנה של הניו יורק טיימס, ולמצוא מתוך הטקסט קשרים בין אירועים, קשרים חבויים בין אירועים שונים, מה קרה לפני מה, איזה אירועים הובילו לאירוע נוסף, ומתוך זה להבין דפוסים, לגלות דפוסים חבויים שאנחנו בדרך כלל קשה לנו לזהות אותם כי הם מסתתרים בתוך המון המון מידע,
ולחלץ מתוך זה בעצם איזשהו תחזית לעתיד לאירוע שכזה. אז היא מספרת באחת ההרצאות שלה שהיא הפעילה את המערכת, נתנה לה לסרוק, ובאחד הימים המערכת מוציאה תחזית על מגפת קולרה בקובה. שזה היה מאוד מוזר לשמוע את התחזית הזאת, כי לא הייתה מגפת קולרה בקובה כבר 130 שנה. אז היא בהתחלה חשבה שזה איזושהי אולי תקלה או איזה בג במערכת הזו, אבל באמת אחרי כמה שבועות פתאום דיווחים בעיתונות, קולרה נתגלתה בקובה. מה מסתבר? המערכת זיהתה דפוס מסוים שבדרך כלל נפוץ יותר באפריקה. מדינה ענייה שחוותה כמה שנים של בצורת ולאחר מכן שנה גשומה מאוד, אחר כך יש קולרה. היא לקחה את הדפוס הזה שמאוד נפוץ באפריקה, המירה אותו גם למדינות אחרות כמו קובה, וגילתה בעצם אירוע שעומד להתרחש, תחזית מאוד מעניינת, מאוד יפה. זה דוגמה להצלחה מעשית בשטח. אז קירה בעצם לקחה את הרעיון הזה ופיתחה ממנו מוצר מסחרי, היא הקימה יחד עם עוד שותפים את סיילספורס, סטארט-אפ שצעיר יחסית, שמשתמש בעצם במערכת שפיתחה קירה כדי לפתור בעיה מאוד מעשית. נניח שיש לך 3,000 לקוחות, ויש לך רק 10 אנשי מכירות. איך אתה יכול לנצל את אותם אנשי מכירות בצורה יעילה כדי לסגור כמה שיותר עסקאות, או במילים אחרות, איך אתה יכול לחזות מי מאותם 3,000 לידים אפשריים באמת הולך לסגור איתך עסקה בסבירות גבוהה. אז המערכת של סיילספורס בעצם מתחברת אל המערכת ניהול קשרי לקוחות של החברה שאיתה היא עובדת, סורקת את כל השיחות טלפון שנעשו על הלקוחות, אילו מוצרים נקנו בעבר וכדומה, שזה מידע חשוב, אבל זה לא הרבה מידע, לא מספיק לצרכים של תחזית, והולכים צעד אחד קדימה. המערכת של סיילספורס בעצם הולכת וסורקת את האינטרנט ממאגרי מידע גדולים אחרים, כדי להשיג עוד מידע נוסף, כמו למשל לסרוק רשתות חברתיות ולראות מה התפקיד של הבן אדם שאיתו אתה מדבר, הליד שלך בחברה השנייה, בדרך כלל זה מכירות של ביזנס טו ביזנס, מה התפקיד שלו בחברה? האם הוא בכיר או האם הוא בכלל מישהו זוטר? האם הוא במישור הטכני, מהצד הטכני, או שהוא מגיע באמת מצד של מכירות או שיווק וכדומה? אולי בכלל צריך לפנות למישהו אחר, לא לבן אדם הזה. כמו למשל, אלו אנשים, אותו ליד שלך עוקב אחריהם בטוויטר. זה יכול ללמד אותך מה תחומי העניין שלו, זה יכול ללמד אותך אילו נושאים מדברים אליו יותר, ואולי גם יכול ליצור קשרים יותר בין אישיים, בין איש המכירות לבין האדם, במידה ואפשר למצוא ביניהם חפיפות. אפשר למצוא עוד ועוד כאלה מקורות מידע, הם סורקים למשל עיתונים ומגזינים ואתרי אינטרנט, כדי לזהות מה עושים המתחרים של אותו ליד. מה המתחרים קנו, כדי שאפשר יהיה לשכנע את הבן אדם, אולי בדוגמאות קונקרטיות למוצר שהוא צריך. אז אתם מבינים שיש פה אפשרות מעניינת מאוד לסרוק את האינטרנט, לקבל המון מקורות מידע, ולהוציא ממנו תחזיות מאוד מעניינות, ולפי טענתם הם מצליחים להעלות את שיעורי ההמרה בין לידים לעסקאות שנסגרו, באחוזים ניכרים, פי שתיים, פי שלוש לפחות לפי דעתי. אז אני מסכם ואני אגיד שככה הצגתי לכם שלושה מישורים שבהם ביג דאטה יכול אולי לעזור לעסקים בכלל, אני חושב, בשנים הבאות, שזה התאמה של מוצר ללקוח, כמו שראינו בעולם השידוכים למשל, שזה כל הנושא של ייצור ושיווק טוב יותר, כמו פורד למשל, ותחזיות על סמך כל מיני נתונים ודפוסים שאפשר להשיג באינטרנט, שיעזרו לכם להתכונן טוב יותר אל העתיד. יש פה עוד איזושהי נקודה שהיא נקודה שמעניינת אותי באופן אישי, מכיוון שהיא הרבה יותר מנקודה עסקית תאורה, בוא נאמר זאת ככה. יש מכנה משותף אחד להרבה דברים שראינו בעולם הזה של ביג דאטה בדוגמאות, שזה בביג דאטה בגדול המערכות מנתחות כמויות גדולות מאוד של מידע בזמן אמת כדי למצוא דפוסים. יש עוד מכונה שאנחנו מכירים שעושה את זה, ועושה את זה טוב מאוד. יש רעיון? המוח האנושי. המוח האנושי מסוגל לעשות את זה בצורה מצוינת. למשל, מערכת הראייה שלנו קולטת המון המון מידע, ובזמן אמת מסננת מתוכו דפוסים חשובים כמו פרצופים למשל. שחקן שחמט
ברמה גבוהה, מסתכל על לוח השחמט, רואה מיליוני מהלכים אפשריים, ובוחר סט מצומצם של מהלכים יחסית בזמן קצר. המוח שלנו ממש טוב בלעשות דברים כאלה בדיוק. דברים דומים מאוד לביג דאטה. וזה אומר לי שלמעשה כל המאמצים האלה של טכנולוגיית הביג דאטה, שהיא טכנולוגיה מאוד בוסרית עדיין, וזה כמובן רק הפוטנציאל פה, אנחנו עדיין מתחברים אליו, יש להם את הפוטנציאל ליצור בעתיד איזשהו כלי שהוא מאוד מאוד דומה למוח האנושי. איזושהי אינטליגנציה מלאכותית שדומה מאוד למשהו שאנחנו משתמשים בו רק במישור אחר. במקום המישור של לנתח מידע שמגיע חושים, אז טכנולוגיות של ביג דאטה מנתחות מידע שמגיע בתקשורת מחשבים לצורך העניין. ואם זה יקרה וזה באמת יתממש, אז יכול להיות שאנחנו פה בעצם בונים איזשהו כלי רב עוצמה, אולי הכלי הרב העוצמה בהיסטוריה של, שהאנושות אי פעם פיתחה. כלי שמעולם לא היה לנו בכזו עוצמה כדי לסרוק, להרחיב את התודעה שלנו, להרחיב את המוח שלנו. אז אני אסכם ואני אגיד שבעצם הטכנולוגיה של ביג דאטה מאוד מעניינת, ואני ממליץ לכם לפתוח עליה עיניים ולהמשיך לעקוב אחריה, לא רק מכיוון שזה עלול לתת יתרונות מהותיים לעסק שלכם ברגע שהטכנולוגיה מבשילה, אלא גם מכיוון שזה משמעותית יכולה להיות מהפכה אולי די אדירה בדברי ימי האנושות. אז אני בזאת אסיים את ההרצאה, תודה רבה לכם. אני מזכיר, עושים היסטוריה, מי שמעוניין להאזין, זה הכתובת, תודה רבה.